מוטי, תגיד לי, כמה פעמים אני מבקש ממך לא לצאת בלילות? אמא שלך כבר אמרה לי, אתה יוצא בלילות ואתה לא מקשיב. למה? ככה, אתה רוצה לחלום חלום בלהות? מדוע? תגיד לי, נכון הלכת אתמול לבית העלמין? כן? ראית את הרוחות הרעות? הם עשו לי, אני מפחד. אמרתי לו, מוטי, תקשיב לי טוב. אמא שלי אמרה לי תמיד, למה אתה יוצא בלילות? כי אני רוצה לחלום חלום בלהות. מוטי, טוב, תקשיב. עכשיו, אתה הולך לשללני פעם, אתה מביא לי חצי שקית חלב, וכזה קוף כיוון, שלי זה 5 אפרסקים תלויים. אמר לי, מוטי, מה פתאום? למה שאני אלך להביא לך? נו, מוטי, אתה חבר אמיתי או לא? כן, טוב, בסדר. הלך להביא. בא אליו איזה אחד מהרחוב לקח את זה ביצה כזאת, לא יודע מה תפס את זה בוקטה. תפס את ככה ביד. עושה לו, מוטי, בוא, תביא לי רגע לראות מה יש לך בשקית. אז הוא הבין שזה כבר שוטר. אז השוטר עושה לו 1, 2, 3, בום! זרק לו על הראש. מוטי הגיע הביתה, כולו נטפות. זרקו על איפה שימון צלוי. אז אמא שלו עושה לו, מה קרה? הוא אומר לה, הפעם זה התחיל ממוישה. אז אני מאוד הבנתי שזה מדובר בעצם שמוטי עכשיו לוחש עליי. אמרתי, זה לא נכון, אני לא התחלתי איתו. אז עושה לה, אבל אתה שלחתי איתו לקנות אפרסמונים. אמרתי לה, כן, אבל מי אמר שאני אזרוק על הביצה בתוך הראש? אני לא זרקתי, זה השומר זרק. אז עושה לי, טוב, תשמע, הבנתי אותך, אתה עכשיו הולך למוטי ואתה מבקש ממנו, סליחה, מה פתאום? למה אני? מדוע אני? ככה. טוב, הלכתי, למחרת בבוקר, אני הולך לבסיס, תשמעו בדיחה, מה קרה לי? אני הולך לבסיס, אני פוגש מאחד מהחיילים, מחזיק נשק אדום. אמרתי לעצמי, מה, בחיים לא ראיתי נשק אדום, אולי זה נשמע קצת תוסס, לא לעניין. טוב, בסדר. אני שואל לו, חייל, בוקר טוב לך, מה עושה לי? בוקר טוב, שופי, על תוכי, מה אתה רוצה לדעת? אמרתי, תגיד לי, איך בצבא? הוא אומר לי, לא שווה לך לדעת, יריות, תותחים, אתה בורח מכל החזרים של צפת. טוב, נו, אתה מדבר אותך מדי שטויות. למה אתה מדבר אותך מדי שטויות? לא, זה לא שטויות, זה נכון. טוב, נו, מה אתה רוצה לדעת? אני רוצה לדעת עוד דבר אחד. דבר. יש לך במקרה ארנק? כן. תוציא אותו רגע, כן. יש לך תעודת זהות, טוב, בסדר, אתה ישראלי. סליחה, מה אתה מחפש לי בדיוק בארנק? כלום, סליחה. טוב, בסדר, בוא. אני הולך איתו לבסיס, אני מגיע, פתאום אנחנו רואים חזיר. עכשיו אני מה זה בשקשק בחזיר, אתם יודעים שאני רואה חזיר, אני עושה רגליים שלי, מה זה קופצות, ואני עושה פו. טוב, בקיצר, החייל עושה עליי ניסיון בנשק. אני מתחיל להתאמן, צעד ימין, צעד שמאל, צעד רביעי, בום, ישר לראש. טוב. אני לוקח את עצמי מהנשק, אני מתקרב עם התותח, אני עושה לו, מוטי, למי קראת? מוטי? סליחה, חשבתי איתך למוטי, סליחה. טוב, מוטי, איפה אתה נמצא? הנה אני, בוא לפה, בוא. תביא את הנשק, מוטי, ישר בא לירות בחזיר, החזיר התחיל לרדוף אחריו, אתם רואים את מוטי, אמא, התחיל לרוץ ולברוח, אני עושה לו חיה מקסטר, בורח מחזירים, זה פחדן. מה אם לא לצאת בלילות? ותקשיבו, ומוטי, הוא אומר לי, אתה יודע מה, אני ארוג את החזיר בלילה. אמרתי לו, אבל אסור לצאת בלילות, מה לא מובן? למה אסור לצאת בלילות? מה, בשביל חזיר אתה לא תרוג אותו בלילות? לא, חשבתי, אולי אני אחלום חלום חצילים ולא בלילות. מה אתה רוצה לדעת? אתה יודע מה, אני אבוא איתך בערב. אני הולך בערב, הולך בשקט. תשמעו איזה תרגיל עשיתי למוטי. שמתי לו קליפה של בננה באמצע הרחוב, איפה שהיה את החזיר בדיוק. החזיר היה ככה. כולו נשק לאדון. טוב, הוא לקח את הנשק,